עדיין לא חלמו על הלאומית, היו עיני האוהדים כאן נשואות למכבי חיפה. לא פלא אם כך שהיום יש בבית שאן לא מעט לבבות חצויים, ואווירת החג בהתאם. פעמיים שיחקה בית שאן במגרשה הביתי וניצחה. ואם את מכבי תל אביב אפשר, מדוע לא את מכבי חיפה? החלוץ הרומני דניאל סקנטי חתם השבוע כאן בצפון למרות מאמצי הפועל באר שבע, והוא הזר השלישי של בית שאן. נסים אגבריה יחד איתו בחוד הבקיע 3 פעמים ב4 המשחקים האחרונים. קיים משבעה שערים דנן ואמר אמורים לספק את הכדורים בחוליית הקישור. חיפה טרם הפסידה בחוץ, וההפסד האחרון היה לפני 8 מחזורים בבית. למרות שכבשה יותר מכל קבוצה אחרת 29 שערים, חיפה עדיין מחפשת חלוצים. מוגאי מזימבבואה עדיין לא קיבל שחרור, והיום מקבל את ההזדמנות נג'ואן גרייב, חלוץ מהיר ומסוכן שכבש בדרבי. אלון חזן חזר לארץ רק לפנות בוקר מאיטליה ואמור להשתלב בהמשך. בלבול מוצהב, ובמקומו צבר דניאל, גלם עולה בהרכב למרות הפציעה. לא מעט אוהדים יש להפועל בית שאן כאן בקיבוצי האזור, הנה אחד מהם, הרמטכ"ל לשעבר משה לוי. השופט דני קורן שרק לפתיחת המשחק, הוא נעזר בכוונים סלובצקי ומוטי לוי. מכבי חיפה פתחה בירוק והיא תוקפת את השער שני ימין. אני שולח קדימה בנגיחה. אוקיי, הנקייה הראשונה. כבר שש עניני השער. הנה כדור הרוחב. הנה ההזדמנות. היה בעיטה לא ממש בכיוון השער. היה גם נבדל. הנה כבר בפתיחה. דניאל סקנטי שולח. וכמעט מצליח לסכן את השער של מכבי חיפה. נאור ברקוביץ', היה בעמדת בעיטה, מחפש להגיע לשפר מצב. המדור הזה מצליח להגיע אליו דניאל. ברקוביץ', נאור רביבו. למה מכשיל אותו? מישהו שם אומר מילה? מאיר כהן, אמר משהו. וראה את הכרטיס הצהוב, כרטיס צהוב שלישי למאיר כהן. הנה ניסיון הכנסה של רביבו, זו עבירה של עמר. גלם ורביבו ליד הכדור, רביבו מסובב את הכדור והכדור בפנים. 1-0 למכבי חיפה. 7 שחקנים לא הספיקו לחומה של בית שאן. הכדור של רביבו לא היה חזק יותר מדי, אבל מספיק מדויק כדי לחדור פנימה. 1-0 כאן בבית שאן. עכשיו בתנופה זהו ברקוביץ', מכניס פנימה רביבו. הנה עוד ניסיון, או מאיר כהן מציל פעמיים. הצלות יפות מאוד, המשחק התעורר עכשיו. הנה ההזדמנות, יאל ברקוביץ' תמאמה חצי שנייה. מאיר כהן צנח על הכדור, אבל זה היה מסוכן מאוד. הנה ברקוביץ' ממרכז המגרש מוצא שם בפנים את רביבו. הנה העדיפה אחת, ועכשיו באה העדיפה השנייה. זה לכיוונו של אגבריה, כל הזמן מחפשים אותו. אלבז קבל חזרה מאגבריה. קיימי, קיימי יודע לבעוט מרחוק, והכדור הזה פוגע במשקוף. זה נראה מצב של לא בועטים ממנו, אבל קיימי כבש כבר 7 פעמים העונה. הוא משחק די מאחור, וכשהוא מגיע למצב בעיטה, זהירות חיפה. כן, דאורוב נוצא את גרייב. גרייב נכנס לרחבה, משחרר לגלם. גלם מקפץ מעל הרגל, ויש כדור מ-11 מטרים. הנה גרייב, הנה הירידה אל הכדור. המכשיל הוא בוריס קרימוס. כן, דאורוב מול מאיר כהן. 2-0.
פעם שלישית שבועט בן דאורוב, פעם שנייה שהוא כובש. מכבי חיפה 2, הפועל בית שאן 0. אנחנו קרובים לסיום המחצית הראשונה. התעורר לו המשחק בדקות האחרונות. יש שינוי הכיוון של קן דאורוב. וזוהי השריקה לסיום המחצית הראשונה. מחצית שהייתה רדומה עד 5 דקות לסיומה, ואז באו שני שערים. אחד של רביבו מביתה חופשית מ-18 מטרים, והשני מביתה חופשית מ-11 מטרים של קן דאורוב. מכבי חיפה 2, הפועל בית שאן 0. השריקה לפתיחת המחצית השנייה. בית שאן בסגול, תוקפת ימינה. סטינטי נשלח קדימה. פתח טוב, נעלם בהמשך. גם מחלץ ממנו, סטינטי לוקח ממנו את הכדור. הנה כדור הרוחב שלו. נשאר בידיים של רפי כהן. נעל סטינטי, תופעה בחורה היום בבית שאן. מגיעה אחת, קיימי. אהוד בנן. מספר 5 הוא קרימוס. מריה מנסה להסתובב, בואו, הכדור הזה פוגע בעמוד ויוצא החוצה. הביתה שייכת לשימון דנן. מפתיע מאוד. הנה הסיבוב של הגבריה, הגבריה מניח לדנן. מפתיע את רפי כהן. העמוד מציל. אביבו שולח קדימה את אופר שטרית. שטרית רואה שמאיר כהן מחוץ לשער. הכדור שלו לא מדויק. איפה ההגנה של בית שאן? הנה שטרית. השומר שלו, חדר, הניח לו לרגע. שטרית מסוכן. מכדור הרוחב, נגיחה. הרבה מאמץ נזקק רפי כהן כדי להדוף את הכדור הזה מעבר למשקוף. כדורים עכשיו מסכנים את השער של חיפה. הנה כדור הרוחב. והיה נגיחה של סטינטי. יורקוביץ'. ועוד רייב, רייב מנסה להסתובב, לא מצליח, קיימי עכשיו מחלץ. הכדור לכיוונו של אגבריה, הוא במצב טוב, יש 3 מול 2. דנן, שולח טוב, הנה ההזדמנות של אלבז. 2-1. נמרוד אלבז, זו המומחיות של בית שאן, ההתקפות המתפרצות. אנחנו בדקה ה-60, בית שאן מצליחה לצמק ל-2-1, והחגיגות ביציעים גדולות. נמרוד אלבז, כובש שער ראשון העונה. הוא היה חופשי, דנן ראה אותו. הנה ההזדמנות של אלבז. מה יכול לעשות רפי כהן? רק להציץ אל הכדור ולראות אותו מאחוריו ברשת. המשחק עכשיו נראה אחרת. רבי כהן מחטיא, הוא מוכשל ויש כדור מ-11 מטרים. לא להאמין, בתוך דקה ההזדמנות של בית שאן להשוות. תראו את החגיגות הגדולות כאן ביציע. מהפך בתוך פחות מדקה. הנה הכדור, רפי כהן משמיט אותו. יש מי שבא, סטינטי מוכשל מאחור, ויש לנו כדור 11 מטרים. 7 שערים כבש קיימי, אחד מהם מנקודת 11 המטרים. הם כובשים!
עלה בית שאן להשוות. חגיגה בסגול כאן בבית שאן. הנה אוקאימי. הכדור חזק, מדויק, פנימה. שוב כן דאורוב. שוב מרחוק, הכדור פוגע בחזה, ו... מה צריך עוד כדי להבקיע שער? הנה הביתה של קן דאורוב. הכדור פוגע במאיר כהן. ברקוביץ' מול שער חשוף. החוצה. והנה השריקה לסיום המשחק. שמחה גדולה כאן בבית שאן.